אז אנשים, היום בסרטון אנחנו עומדים להוסיף קפיברות למיינקראפט. עכשיו, לכל מי שלא מכיר, קפיברה זה אחד המובים הכי חמודים. אבל לפני שאנחנו ניכנס למיינקראפט ובאמת נשחק עם הקפיברות, יש משהו שאני רוצה שנעשה. אנחנו צריכים ללכת לספארי. אז שלום אנשים, שלום לכולם, אנחנו עכשיו הגענו פה לרכבת. עכשיו, מה אני עומד לעשות אני לא בטוח, אני חושב שאנחנו התכנון זה לנסוע מפה לירושלים ואז להגיע לגן חיות. כל הרעיון זה שאנחנו עומדים לראות קפיברות. אנחנו היום עומדים לראות קפיברות ואחר כך אנחנו ניכנס למיינקראפט ונשחק עם הקפיברות עצמן, אבל עכשיו בא לי לראות אותן פיזית במציאות, באמת באמת לראות קפיברה. אגב אנשים, אם אתם לא עוקבים אחרי באינסטגרם, תעקבו, למה לא? הרכבת שלי. אז בזמן שאני פה ברכבת, אני רק רוצה להזכיר לכם להיכנס לשרת הדיסקורד שבתיאור, זה נורא עוזר. דפק, הרכבת כל כך גבוהה. אומייג, היית בערה רגע. אנחנו במערה. אוקיי, אנשים, הגענו לתחנה. אנחנו יוצאים, אני טיפה מבולבל כי אני לא יודע לאן אני אמור ללכת. אני עוקב אחרי היתר, מה שנקרא. אנשים, אנחנו עכשיו בירושלים. אני לא הייתי פה מלא זמן, אבל אני באתי לפה במטרה אחת, וזה לראות קפיברות. אנחנו נגיע לקפיברות, אנשים. הגענו לגן חיות, אני מוכן. אנחנו נראה קפיברות. אין סיבה לד... אז אנשים, אנחנו הגענו, אנחנו בגן חיות. עכשיו אני צריך למצוא את הקפיברות. בוא, אני אלך למצוא רגע. איפה אפשר לקחת קפיברות? לקחת קפיברות, כן. איפה אני יכול לראות קפיברות? אני רוצה לראות את הקפיברות. בוא נקרא את ההסבר שלהם על המקום. איפה יש קפיברות? קפיברות, קפיברות. קפיברה, 48. 48 זה כאן. איפה אני? אני לא מוצא את עצמי. החצר הדרום אמריקאי, אמרו לי להמשיך לכיוון הזה באופן כללי. אני כאן. שמה, זה הדרך לקפיברות. אומייגאד, איזה חמוד! אבל רגע, זה לא קפיברה, לא משנה, זה לא כזה חמוד. לא חמוד מספיק בשבילנו, אנשים. לא חמוד מספיק בשבילנו. מה זה? תפיר ברזילאי. לא, לא, לא בשבילנו. לא בשבילנו, אנשים. עוד תפיר ברזילאי. זה מה שאני חושב שזה? קפיברה! איפה הקפיברות? אומייגאד! אנשים, קפיברות! אז אנשים, אני לא יודע אם אתם רואים את מה שאני רואה, אבל מה שאני רואה זה קפיברות, אוקיי? אני בשוק, אני כל כך מתרגש להיות פה. קפיברה. אז בעצם בית גידול ואזור מוצא זה ביצות ושטחים הסמוכים לאגמים ונערות באזורים טרופיים. אוקיי. קבוצות של כ10 פרטים, כמה אנשים, בפנים ייחודיים. המחרסם הגדול בעולם, וואו, הם שמנים. איזה חמודה היא. אז אנשים, אנחנו סיימנו עכשיו עם הקפיברות, הן החיות כל כך חמודות, אבל הגיע הזמן שנראה אותן בתוך המיינקראפט. אז לפני שאנחנו נכנסים למיינקראפט ורואים קפיברות, אם גם אתם רוצים לשחק במיינקראפט איתן, יש קישור בתיאור לשרת הדיסקורד, שיש שם חדר שאני מפרסם בו את כל המודים מהסרטונים שלי, ויש שם גם קישור למוד המטורף הזה. אז זהו, בוא נעבור למיינקראפט. אוקיי, אז אנשים, כפי שאתם רואים, עכשיו אנחנו במיינקראפט, ואני רוצה שאנחנו ניקח את הקפיברות ונראה אותם פה במשחק. אז כפי שאתם רואים, אם נחפש אתם רואים שיש לנו פה קפיברה במיינקראפט. בואו ננסה לשים אותה. אתם מוכנים לזה, אנשים? אתם מוכנים לזה? קפיברה במיינקראפט. כפי שאתם רואים, היא ממש ממש דומה לחיה שראינו מקודם. קפיברות הן כל כך חמודות, ובאמת אחת החיות האהובות עליי. ויותר מזה, אם אנחנו נבוא וניקח מלון, היא הקפיברה שלי עכשיו, אנשים. בואו ניקח רגע סטיק, כי יש פה קטע שאם אני אעשה סטיק, אני יכול לשלוט על קפיברה. קפיברה רוקדת. קפיברה רוקדת, קפיברה רוקדת. אז זו הקפיברה שלי, היא עומדת לעקוב אחרי? כן! היא הולכת כזה לאט, אבל גם... יש לה אנימציה... איזה חמודה! קפיברה... העיניים, אני חייב לומר, העיניים שלה. הן כאלה צרות כאלה, כמו קפיברה באמת. ואם אני אבוא ואקח עכשיו... לא סאדל, אבל אני אקח צ'סט. יש לה תיבה. עכשיו תביאה יותר גדולה. עכשיו יש צד אחד, ואם אני שם עוד פעם, זה יהיה בשני הצדדים, ואז זה תיבה כפולה. הבנתי, נשבע, זה באמת ממש ממש מגניב. אני אשים פה סאדל, אפשר לרכב עליה? לא נראה לי. לא, אי אפשר לרכב עליה. כן, אבל אם אני בעצם אשים קפיברה פה במים, אין שוחות! כי כמו שלמדנו מקודם, קפיברות אוהבות לשחות. אומייגאד, איזה חמודות. די, אני אוהב קפיברות. אני ממש אוהב קפיברות. קפיברה חרב, ואני חרב, נעשה קרב קפיברה, אתם מוכנים? ניצחתי אותה, אבל גם הרגתי אותה.
אז חבר ממש טוב שלי בשם ליאורצ'יק נורא אוהב קפיברות, והחלטתי להראות לו את המוד הזה ולראות עד כמה הוא התלהב. אז תירשמו לערוץ שלי ולשלו, ובואו נמשיך. ליאור. מה? יש לי משהו להראות לך, תסתכל בשיתוף. מה אתה מראה לי? אתה מסתכל? קפי. קפי, אתה יודע מה זה מזכיר? אתה יודע מה זה מזכיר? קפיברה! כן! עכשיו, אתה הלכת היום לספארי, לגן חיות, לראות אותה, נכון? נכון, היום הייתי בגן חיות, ראיתי קפיברות היום. אז זהו, אז אני, לפני 3 ימים, הלכתי גם לגן חיות. גן חיות האחר ספציפית אני. לא, לא, אותו גן חיות. גן חיות אחר ספציפית אני. עברית שפה מעניין. אז, אתה, זה נראה לך עולם רגיל, נכון? כמובן. אבל מה שמיוחד בעולם הזה, שאני יכול לבוא ולעשות ככה. קפי? קפי. קפיברות! ואני אקח מלון, מקל, ואני אקח גם... מלונים מלונים? בטיב. אז זהו, מסתבר, קפיברות, סתכל! יא, בבקד שחרב! איזה מלך, הוא קם ביושב, תראה אותו. הוא עושה, אוקיי, הפול אפ. עכשיו הוא כזה צוחה לו. הוא שוחה, הוא כבר לא שוחה. אתה יודע מה אני יכול לעשות גם? מה אתה יכול לעשות גם? אומייגאד. חיה נאמן, עכשיו הוא עוקב אחריי? הוא שומר דברים. הוא אמור לעקוב אחריי. לא, הוא לא עוקב אחריך, הוא לא צריך אותך. לא רוצה לעקוב, אני אמא להחזיק מלון, טוב. הוא עוקב אחרי המלון. הוא אוהב את המלון. הוא לא אוהב אותי, הוא אוהב את המלון. קלגו זה שמנו. מה הוא שוכב שם? תקום. תקום. שמן. שמן.